בשבת האחרונה אני מתפעלת בבית הכנסת, ובערך חצי שעה אחרי שמתחילה התפילה, מגיע איזשהו נער, בן 14, מכיר אותו, ומגיע ומתיישב ליד אבא שלו, שבספסל שלפניי. זאת לא הייתה הפעם הראשונה שהבחור הזה מאחר לבית הכנסת, אבל כנראה שהפעם זה היה יותר מדי בשביל אבא שלו, והוא אמר לו, תגיד, אם זה היה סרט, אתה גם היית מאחר ככה? התשובה של הנער הייתה, אני לא הולך לאותו סרט שלוש פעמים כל שבוע. אתם לא תאמינו איזה סתירה מצלצלת אבא לא שלו נתן לו על המקום. אבל האמת היא, כשרק חושבים על זה, הילד צודק, לא? ללכת לאותו סרט שלוש פעמים כל יום, זה מייבש, זה משעמם, איך אפשר? אחד הדברים הכי קשים לאנשים דתיים זה שעבודת השם זה דבר שכל הזמן חוזר על עצמו. מה שהיה לפני שנה זה מה שקורה עכשיו וזה מה שיהיה עוד שנה. אותן תפילות, אותן פרשות, הכל חוזר על עצמו שוב ושוב ושוב ושוב. היה איזה בית כנסת שכל שנה כשהיו קוראים שם את פרשת וישב, המספרת את סיפור יוסף ואחיו, הייתה אישה שהייתה זועקת מעזרת נשים, יוסף אל תלך הם יהרגו אותך. אנחנו יודעים שיוסף הלך, ויוסף ימשיך ללכת, כי מה שקרה בשנה שעברה, זה מה שיקרה השנה, וזה מה שיהיה בשנה הבאה. הדבר הזה קשה במיוחד בדור שלנו, שכל כך מנסה להתחדש, להתרענן, לשדרג את המלתחה, את המכונית, את הסלולרי, את המחשב הנייד, ודווקא עבודת השם נשארת כל הזמן קפואה. אותו דבר, אותו ריטואל, אותם טקסים חוזרים על עצמם בלי סוף. יותר מכל מי שסובלת מזה, זאת התפילה. אותו טקסט שחוזרים עליו שוב ושוב, הסרט שראיתי אתמול, שאני רואה היום ושאני אראה שוב מחר, מייבש, אה? מקרה שקרה, אדם אחד עומד בתפילת מנחה, ופתאום הוא רואה חבר שלו שעומד שתי שורות קדימה, מוציא באמצע 18 את הסיגריות מהכיס שלו, מרים למעלה ומחזיר חזרה לכיס. הוא לא מבין מה זה הדבר הזה, אבל הוא לא מתאפק, ובסוף התפילה הוא ניגש אל החבר ואומר, תגיד, מה זה היה הקטע עם הסיגריות באמצע התפילה? אז החבר'ה אמרה לו, לא תשמע. יום ראשון, אני צריך לטוס לניו יורק. עסקים, עניינים. חשבתי כבר, איך אני עושה את הדברים, מסדר את העניינים. אני מגיע מוקדם לשדה התעופה, עושה את כל הצ'קין, מסדר את הדברים. ואז הדיילת שואלת אותי, אתה רוצה איזור עם עישון או בלי עישון? אז היית באמצע התפילה, לא יכולתי לענות לה, אז הראתי לה. עם עישון. <laughs> אין ספק שהתפילה היא אחד הקורבנות הגדולים של הדבר הזה. ויש אנשים ששואלים, למה באמת צריכים לחייב אותנו להתפלל, ואפילו להגיד לנו מה לומר? למה אי אפשר לתת לתפילה שזה יהיה דבר אינטימי, דבר ספונטני, שבן אדם, כשהוא מרגיש צורך בלב, הוא יפנה לקדוש ברוך הוא, הוא ישפוך את שיחו, הוא ידבר עליו. למה מצליחים להכניס את התפילה ככה בתוך איזה סד קבוע של מילים, של טפס? זה ממש הורג אותה לגמרי. אבל האמת היא, שגם היום, כשיש לנו נוסח קבוע של תפילה, הרי אין מניעה שאדם מיוזמתו גם יקבע זמנים שבהם הוא עומד ומתפלל לקדוש ברוך הוא. תגידו, מתי זה קרה לנו בפעם האחרונה? מעט מאוד, אה? גם כשהאפשרות הזאת קיימת, אנחנו כמעט ולא מממשים אותה. המסר בדבר הזה הוא ברור. אי אפשר היה להפקיר דבר כל כך חשוב כמו עבודת השם למצב רוח. להתנדבות, לרצון הטוב שלנו. אי אפשר היה לחכות לרגע שתשרה עלינו המוזה, כי אז זה פשוט היה עלול לא לקרות. כי כולנו הרי כל כך עסוקים, ויש לימודים, ויש עבודה, ויש משימות, ויש מטלות, ויש בעיות, ויש דברים שצריך לעשות. ומה עם עבודת השם? היא הייתה נעלמת לה בתוך זה. פשוט לא היינו מגיעים לזה. היה חשוב לי לומר את הדבר הזה, כדי להבהיר לפני הכל שאין אלטרנטיבה. חייבים להכניס דבר כל כך חשוב ומשמעותי בשבילנו כמו עבודת השם לתוך איזושהי מסגרת, איזשהו עוגן שיבטיח שזה יקרה. האם זה יהיה בכוונה? האם זה יהיה בהתלהבות עצומה? זאת כבר שאלה אחרת, אבל לפחות זה יקרה. מעבר לזה, אני רוצה להציע כאן שני דברים שיוכלו לעזור לנו. הדבר הראשון זה לזכור שנכון שההתחדשות, ההתלהבות זה דבר נפלא. אבל צריך לדעת שיש ערך גדול דווקא לדברים שאנחנו עושים בלי שום התלהבות, אלא רק בגלל שצריך לעשות. האמת היא שהרבה מאוד דברים מאוד חשובים בחיים שלנו, אנחנו לא עושים תמיד כי בא לנו, אלא כי פשוט צריך לעשות. כשבשלוש בלילה אתה איכשהו בתוך החלום ואתה שומע, אבא, אבא, והבן שלך קורא לך, ורק לפני חצי שעה אתה שם את העיניים, אתה צריך לקום, להחליף לו חיתול, לתת לו בקבוק. להגיד שאתה מתחבר לזה, שאתה עושה את זה בהתלהבות עצומה? לא נראה לי. אבל אתה קם מהמיטה, ואתה איכשהו בן קורי השינה מפלס דרכך, משתדל לא להתנגש במשקופים. הם לו את מה שהוא צריך. אוי ואבוי להורים שיגידו, אני לא מתחברת לזה, לא בא לי עכשיו לחתל אותו. יש דברים שכשאתה אוהב, אתה עושה כי צריך, גם אם לא בא לך. ואתם יודעים מה? אולי דווקא בדברים האלה מתבטאת האהבה האמיתית. הרבה יותר מאשר כל הדברים שאנחנו עושים, כי מתחשק לנו. דווקא שם מתבטא עד כמה אנחנו באמת אחראים, מחויבים, עד כמה אכפת לנו, ולכן אנחנו עושים את זה גם כשזה לא קל, וגם כשזה לא בדיוק במצב רוח שלנו. חשוב פה להוציא מטעות נפוצה, לפעמים נדמה לנו שהתפילות הכי שוות שלנו זה התפילות שהיינו בהתלהבות, באקסטזה כזאת. מי אמר? אין לנו מושג מה באמת קורה בשמיים. אנחנו לא יודעים האם... אותה תפילה שהייתה בנעילה של יום כיפור, כשהיינו עם כל התפאורה והמסגרת, ומה זה בכינו? לא בטוח שהיא שווה יותר מאשר תפילת מנחה של יום רגיל, שאתה בדיוק אחרי שיעור התעמוד ולפני המבחן, ואף על פי כן אתה עושה קאט, ואתה מנסה לשים את הכל בצד ולהתחבר לקדוש ברוך הוא בתפילה אמיתית, והלב שלך כמו קרש. ואנחנו יודעים שלא תמיד ההתלהבות וההרגשה היא בידיים שלנו. אבל כשבן אדם יודע שיש לו מחויבות, שזה חשוב והוא עושה את זה, אין לנו מושג כמה זה שווה בשמיים, אולי אפילו הרבה יותר מכל האקסטזות הגדולות וההתלהבויות שהיו לנו ביום כיפור ובמערת המכפלה ובכותל המערבי. והצעה השנייה שאני רוצה להציע פה היא, זה נכון שהמסגרת חוזרת על עצמה. זה נכון שאותו טקסט של תפילת 18 שאמרנו בבוקר, נגיד בצהריים ונגיד גם בערב וגם נגיד מחר. אבל גם אם הטקסט אותו דבר, השאלה היא את מה אנחנו מביאים לתפילה. אם באמת כשבן אדם נכנס לבית הכנסת, הוא שם יד על הטייס האוטומטי ועד עלינו לשבח, הוא נוסע קדימה, בלי לחשוב בכלל, ואנחנו יודעים עד כמה קל לעשות את זה, זאת אופציה אחת. אבל השאלה היא אם אני מכניס את עצמי פנימה, אם אני עושה איזה... עצירה קטנה לפני התפילה, חמש שניות, וחושב, לפני מי אני עומד עכשיו? מה אני רוצה להגיד עכשיו? כמה דברים יש לי לבקש עליהם? מה עבר עליי מאז הבוקר, שיכול לשנות את העמידה שלי עכשיו לפני ריבונו של עולם? כשבן אדם לא נשאר מבחוץ אלא מכניס את כל העולם שלו פנימה, התפילה, כל דבר בעבודת השם, יראה אחרת לגמרי. זה יהיה הרבה יותר אמיתי, הרבה יותר אותנטי, הרבה יותר מחובר לחיים שלנו. בפרשת צו אומרת התורה, אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. אש ותמיד זה דברים שהם סותרים. אש זה דבר חי, דינמי, תוסס. הרי אפשר לשבת שעות מול המטורה בלג בעומר, מול נרות שבת ולהסתכל איך הלהבות מרצדות בכל מיני צבעים. תמיד לעומת זאת, זה דבר שהוא קבוע, הוא, סטאט, הוא, הוא לא משתנה, נשאר כל הזמן אותו דבר, כמו שהיה אתמול. ככה היום וככה גם יהיה מחר. בעבודת השם יש את שני הפנים האלה. מצד אחד, זאת אש. יש פה בעירה שיכולה להלהיב, לחבר, להדליק אותנו. מצד שני זה קבוע. זה תמיד, מה שהיה הוא שיהיה אין חדש תחת השמש. לפעמים צד ראשון יותר חזק, לפעמים צד שני. לפעמים אנחנו מצליחים גם לשלב את שניהם ביחד. אבל צריך לדעת שגם כשיש רק אחד מהם, זה שווה הרבה מאוד להתראות.